ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום דניאל בן יוסף, מה שלומך הרב דניאל? אתה בסדר? שכוח שאתה מגיע לפה להקליט תוכנית לעם ישראל, להפיץ תורה, להפיץ דברים טובים, להפיץ, כן, רוח בעם ישראל, ברוך השם, אשריך, דווקא בימים אלו. כאן אבי ברמון איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת חיי שרה. כן, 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 פרשת חיי שרה, בדרך כלל אנחנו כולנו במכוניות ובאריזות לקראת שבת חברון. השנה קצת אחרת, עם עוצמות אחרות לעם ישראל. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראשי של העיר צפת, כמו כל שבוע, ונדבר איתו על אולי מה שבאמת התחיל במערת המכפלה. בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום, שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, יש תפילה, כמו שאתה יודע, הערב ממערת המכפלה. כן. תפילה, כן. אי אפשר לא להיות מחוברים איכשהו לאבות בשבת חיי שרה, לאבות ולאמהות. אז אנחנו עושים תפילה מרכזית. גם מי שלא היה בתפילה עצמה, יכול להיות שותף איתה, להסתכל, להתחבר בנפש. זה חשוב מאוד. אנחנו חייבים להיות מחוברים. כל תפילת שחרית, כל תפילת מנחה וערבית תמיד מתחילה בברכת אבות. מגן אבות. כן. ובלי זה, אם אדם לא אומר את ברכת מגן אבות לא יוצא ידי חובה, כיוון שזה יסוד הקשר שבינן לבין הקדוש ברוך הוא. אז אם לא הייתם ולא נהיה, לא כולם יכולים להיות, אז לפחות הצטרפו לתפילה. תפילה שעשינו שם במערה, חזקו וימצו. אמן ואמן, אין ספק. אני זכיתי להיות כמה פעמים בשבועות האחרונים במערת המכפלה. אינו דומה תפילת מערת המכפלה לכל תפילה אחרת רחב. כשאתה אומר אברהם, יצחק, יעקב, אתה עומד במערת המכפלה, יש לזה כוחות אדירים, פשוט כוחות אדירים. אבל אנחנו נמצאים במצב, איך נקרא לו, מצב מלחמה ברור, אבל מצב שבו אנחנו רואים ברוך השם עוצמות מטורפים בעם ישראל, פשוט פשוט מטורף מה שקורה. רואים חיילים חדורים, רואים את עם ישראל מתנדב בכל דרך, מחבר, מהדק, אין עם ישראל לא יודע, זה הרגשה הכי נפלאה בעולם, שאתה יוצא החוצה וכולם, אתה יודע, כל אחד נותן לך להיכנס בכביש, ולא צופרים, ואתה עומד בחנות, צריך עזרה, מיד, לא יודע, כל כך מקסים, כל כך כיף, אתה רואה כל יהודי ברחוב, אתה רוצה לחבק אותו, וכל אחד, כל אחד מסתובב. אתמול הבאתי בחורה חדשה לעבוד ב-OU, ואמרת על התפקיד שלך, זה פשוט להיות שדכנית בין אלה שרוצים להתנדב לאלה שצריכים התנדבויות. אנחנו קוראים כל כך הרבה טלפונים של אנשים שצריכים מתנדבים, וכל כך הרבה אנשים, אולי פי שלוש מזה, כמה אנשים רוצים להתנדב. ואתה אומר, רגע, מאיפה זה מגיע? מאיפה זה מגיע? הרי למה לפני חודשיים הייתי מבקש ממך, בוא תעשה לי טובה, צריך אנשים שירזו, לא יודע מה, ארוחות, שיכינו סנדוויצ'ים, שיכינו זה, שירזו בגדים, שינקו מלון, שיספרו אנשים, שכל אחד, טוב, אמר לי כמה הוא לוקח לשעה. ועכשיו, רק תגיד לי איפה אני יכול לבוא, יש כל כך הרבה תחרות, כל כך הרבה ספרים מוסים להגיע, וזה הדבר הכי מקסים בעולם הרב. הכי מקסים בעולם. וכל אחד עושה את החלק שלו במערכה הזאת. כל אחד יש לו את החלק שלו. ואני חושב ש... מה רב? אני חושב שזה היה תמיד. רק תמיד, יצר אמר, לא היום, מחר, לא עכשיו, אחר כך. תמיד היה איזשהו תירוץ שאומר, ודאי, אני אעזור, אבל אולי קודם אני אעזור לזה, אולי קודם אני אעזור להוא. זאת אומרת, זה לא שההתנדבות לא הייתה, כמו שגם האחדות תמיד הייתה, אבל היו דברים יותר חשובים מהאחדות, אז זה נדחה. עכשיו זה קיבל את המקום הראוי לו, המקום שצריך להיות תמיד, מקום שצריך להיות תמיד. אבל אתה מסתכל על
על הרוח, לא אקרא לה התנדבותית, אבל זה ודאי התנדבותית, אבל זה רוח של רצון לעשות עוד. בסדר? אם תמיד אני אומר, אוקיי, מספיק לי אשתי, הילדים, הבית שלי, הגינה שלי, הניקיון של הבית שלי, הדאגה לילדים שלי, נכון? עכשיו פתאום המשפחה התרחבה. פתאום המשפחה היא לא רק אני, אשתי והילדים, ההורים, הדודים, הדודות, אלא פתאום כולם נהיו חלק מהמשפחה המקורבת שלי. ושאנחנו שומעים הבוקר שאליהו אלמקייס נהרג, אז כולנו בוכים. ושהיום הלכנו להלוויה של המגב ניקית רוז, זאת שעלתה מאטלנטה לפני 4 שנים כדי לבוא ולהתנדב ולהיות חלק. דווקא הייתה, הגיעה לארץ פעמיים בתוכנית הקיץ של ה-OU, של TJJ, דרך NCSY, שנחשפה פעם ראשונה לעולם הזה. והחליטה לעלות לארץ ולבוא ולהתנדב ולבוא להיות חלק, ואתה אומר, שמה, יש פה משפחה מדהימה שהתרחבה בצורה מקסימה, שכולם עומדים בלוויה היום בבוקר וכולם בוכים, ואתה רואה אנשים שלא הכירו אותה, אנשים שלא לא היה להם שום קשר לחיילת הבודדה הזאת משוטר המגבניקית הבודדה הזאת מאטלנטה, כאילו מה הקשר, ואתה רואה שם את האלפים וכולם מתחברים, וכולם מרגישים שהם איבדו בן משפחה או בת משפחה. והרצון הזה להגיע למקום שבו אנחנו אומרים, שמה, זה לא הדאגות האישיות והפרטיות שלי, של הימים הרגילים, אלא היום הרצונות והדאגות והלב שלי נמצא במשפחה שהיא הרבה יותר מורחבת מאשר תמיד. כל חייל שמתגייס מתגייס בשביל עצמו, לא כולם גרים בעוטף עזה, אבל גם ביום הראשון וגם בשאר הימים אנשים הולכים להילחם למען עם ישראל, זה לא רק הוא הולך, עוזבים את נשותיהם, עוזבים את הילדים שלהם, האישה בבית לא פחות מקריבה ממנו, אולי יותר, אולי יותר, אולי יותר, כנראה יותר. בבית, ההורים בבית, זאת אומרת, אם יש לך 400 אלף חיילים, יש לך 400 אלף בתים. בטח, 400 אלף בתים. ואולי יותר, כי זה לא רק האישה והילדים שדואגים, גם ההורים משני הצדדים, גם האחים, גם... זה כל בית, בוא נהיה אמיתיים. זה כל בית במדינת ישראל, שהוא, ברוך השם, מחובר ונותן. מה? שהוא מוכן להקריב, לא למען עצמו, אלא למען אחרים. נכון. כל המלחמה, אנשים לא מבינים איזה שעה ענקית וגדולה הזאת. רק התבוננו. אתמול דיברתי עם מישהו, סיפרתי לו את הסיפור הזה על 400 אלף כפול כמה שזה. אמרו לי, וואי, כבוד הרב, אתה צודק, לא חשבתי על זה. זה כל כך פשוט, אבל אתה יודע, לא מתבוננים בזה. איך הוא לא חשב על זה? בטוח בבית שלו גם יש מתגייסים. ברור. אבל הוא לא חשב כאילו על ה... אתה יודע, שניפים אומרים, למה צהל לא מפגיש מהר האוויר, ולמה זה, אבל יש כל מיני שאלות. אתה שומע גם שזה נהרג, והוא נהרג, והלב כואב, אבל יותר חשוב מזה להבין שעם ישראל, עם כלבי יקום וקרי התנסה, עם ישראל בעוצמה, בעוז, וגם אם ביידן מתקשר לנתניהו ואומר לו, תעשה הפסקת אש, אומר לו, לא חביבי, אין מצב, אומר לו, הבאתי לך משחטות, הבאתי לך מוסות מטוסים, צוללת אטומית, אומר לו, הכל יפה, ותודה רבה, ואני מודה לך מאוד, על הרכבת האווירית, מודה לך מאוד, אבל את המלחמה לא עוצרים. אתה יודע, סיפר לי מישהו ש... אבל שבוע וחצי אנחנו כבר לא ישנים, שבוע וחצי לא ישנים, אנחנו כל הזמן נחסלים עוד מחבלים, כל מחבל שיוצא מתחת מהמנהרה אנחנו בולשים עם העיניים ורואים אחד ישר מורדים אותו לגיהנום, ואנחנו ברוכים ואנחנו ממש מרגישים איך הגוף אולי קצת חלש, אבל הנפש היא לגמרי ערנית, עוצמתית, ממש עוצמתית, זה עם עוצמתי.
עם עוצמתי. אתה יודע, שאלו אותי, סליחה רבה, שאלו אותי, איך אדם יכול להתנדב שהוא נגיד ילד בן 5? ילד בן 5, בקשה בתשעים. או אמא שיש לה ילדים ולא יכולה להתנדב בכל הפעולות התנדבות שאתם מארגנים ב-OU. איך היא יכולה לעזור? אז אמרתי להם שיש עצה מדהימה. עצה מדהימה שהיא נכונה לכל אחד, גם למי שמתנדב היא נכונה. כל אחד. כתוב על דוד המלך שהייתה שעה, לא נאמר קשה, אבל כן קשה לעם ישראל. אז הוא אמר, אתם רוצים לעזור? כל אחד יכול לעזור. איך? אומר, אנשים לא מבינים שיש כוח במילים שלהם. כל מילה שאדם אומר, יש לו כוח. השמיים, בדיוק, אוף השמיים הוליך את הכל. באים מלאכים, לוקחים את המילה שלו, ומעלים אותה למעלה. ואם הוא אומר דברים טובים על עם ישראל, אז הוא מושך סנגוריה וברכה לעם ישראל. ואם הוא אומר דברים של כיתרוג על עם ישראל, אז הוא מושך ההפך. חלילה. חלילה. אז אנחנו כולנו רוצים למשוך טוב על עם ישראל, נכון? בוודאי. אז כל אחד החליט שהיום הזה הוא רק מברך. מה זה היום הזה? כל הזמן. להתחיל מהיום. כן. שבוע, חודש, בוא נאמר, כל המלחמה. כולם מקבלים מהעזב, אתם יושבים בשולחן שבת השבוע, שום מילה רע על עם ישראל. לא על נתניהו. רק תשבחות על עם ישראל. ולא על הטייסים, ולא על גנץ. רק ברכה. רק תברכו את חיילי צה"ל, ואת הנשים שלהם, ואת הילדים שלהם, ואת התותחנים, ואת השריון, ואת חיל האוויר, ואת כל שרי הממשלה. את הטבחים, ואת הנהגים, כולם. אם אתם יכולים 100 פעמים ביום לברך אותם, ואני מגיע לכם צלש. אבל אני הייתי השבוע בהזכרה של 30 של אלוף משנה מחט הנחל יוני שטיינברג. הרב, זה היה אירוע מדהים. א', 500 איש באולם של אכסניה בבית וגן. בכניסה שם לבית וגן, חוב הפסגה. אולם מלא. ואתה מסתכל ואתה רואה את כל עם ישראל. גלויי ראש, כיפות כאלה, כיפות אחרות, גדולות יותר, קטנות יותר. ואתה רואה את עם ישראל, כולו יושב שם כדי להתחבר לדברים שנאמרים שם על ידי כל הסוגים. מראשי ישיבה ורבנים שעומדים שם ומדברים על הלימוד תורה של אותו אלוף משנה, ומקצינים ואלופים שיצאו מעזה, הגיעו לשם וחזרו לעזה, כדי לדבר על המקצועיות המטורפת ועל המסירות המטורפת של אלוף משנה יוני שטיינברג, שמקום דמו. ואתה שומע את המשפחה מדבר, ואתה שומע את ואתה רואה את הילדים המתוקים, ואתה רואה את האלמנה עסקה הצדיקה, ואתה רואה את כל המשפחה העוטפת, ואתה רואה את האמונה המדהימה שמהם ממנו הם מגיעים, ועל המסירות שלהם למען עם ישראל. אבל אני יודע שהיום כל מי שרואה בן אדם עם מדים נכנס למסעדה, אתה רואה מישהו עם מדים, בום, שילמת עליו, זה לא שאלה בכלל, נכון? אם בכלל המסעדה מוכנה לקחת כסף על החיילים שבאים לאכול שם. אנחנו שומעים אין סוף סיפורים על כל החסדים לכל ה... ואני חושב שלמדתי משהו בערב הזה, שידעתי אצל יוני, ברוך השם, זכיתי להכיר את הצדיק הזה, אבל... הוא גדל פה בגבעת זאב, אבל אתה רואה שעולה רב ומדבר על זה שהוא היה מגיע בקביעות לשיעור שלי בשנים שהוא היה באוניברסיטה ובשנים שהוא עשה את התארים שלו, הגיע באופן קבוע לשיעורים, ואז הוא אומר, שמע, אחרי שהוא נפטר
פתאום אני מגיע לשיבה, ואשתו מוציאה את הקלסרים, אומר, תקשיב, הוא יושב אצלי בשיעור, הוא בחיים לא סיכם אצלי בשיעורים. אבל הוא היה מגיע הביתה, ומתחיל לרשום שיעור אחרי שיעור אחרי שיעור, והכל מסודר להפליא. כל שיעור, הוא אומר, תקשיב, אני מסתכל עכשיו, אתה יודע, הרבה אנשים מגיעים לשיעור, ואני עכשיו מסתכל ורואה שיעור אחרי שיעור אחרי שיעור, איך הבן אדם לקח את זה מקום של, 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 של תורה, למקום של, של סבא, וזה, זה, זה, ספר וסייפה ממש באחד. ואני ביקשתי מאבא של יוני, דני, יהודי, שהוא יהודי היה כמה אני אוהב אותו, לבוא ולהצטרף אלינו היום לכמה דקות. פשוט דבר על, כולם יודעים עד כמה הוא היה מקצועי בצבא, וכולם יודעים, הוא לא סתם הוא נבחר להיות אלוף משנה, ולא סתם הוא נבחר להיות מחת הנחל, ועשה גם את זה וגם מחת בנימין בצורה מדהימה, מדהימה מדהימה, עם תשבוכות מפה ועד סוף העולם. אבל אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לרב דני שטיינברג, אבא של יוני. שלום דני. ערב טוב, מה שלומכם? ברוך השם, כמו שציינת, ציינו את ה-30, ואנחנו מתקדמים. שיחים, ברוך השם, יש לכם עוד ילדים מקסימים, בנות, מחי, ברוך השם, עושים חיל בעם ישראל. ונכדים, ברוך השם לרוב, אבל גם 6 ילדים, ברוך השם של יוני, מתוקים מדבש. רב דני, אנחנו א' רוצים לבקש מהרב שמואל ברכה למשפחה. בהחלט. וב' לשמוע קצת ממך, אנחנו יודעים שלימוד תורה אצל יוני היה משהו כאילו בסדר עדיפות אחר. נשמח לשמוע. ראשית, כבוד הרב. כן, אני רק מצטרף לשיחה. האמת היא, כל החודש הזה, מאז שהבן נהרג, אתה מסתכל בתדהמה עליו, על כל הגיבורים שמסרו את נפשם, הימים הראשונים, להציל את עם ישראל. מי שככה לומד קצת בדברי חז"ל, רואה שאין כל בריאה יכולה לעמוד מחיצותם. זאת אומרת, מישהו פעם שאל אותי, עושים מילוי נשמה לאנשים כאלה. אמרתי לו, איך אתה יכול? אנחנו לא מסוגלים בכלל להזין את המקום שבו הם נמצאים. כך חכמינו אמרו. וזה מדהים, פשוט מדהים לראות שיש בעם ישראל כאלה גיבורים, כאלה כוחות, כאלה עוצמות רוחניות. של אנשים שפשוט הצילו את עם ישראל ביום של שמחת תורה. אז אנחנו, אני אומר לך, קודם כל, רגשי ליבי, אנחנו, עם ישראל, אסיר תודה לכם, להורים שגידלתם ילד כזה, שילד שפשוט, הוא ואחיו החיילים, הצילו את עם ישראל בשבת ההיא שכולם נרדמו וכולם ישנו וכולם, לא יודע, נסגרו להם מהעיניים, וקמו כמה גיבורים שבמקום שאין אנשים יהיו שווה להיות איש והצילו אותנו. אנחנו ממש, לא יודע, המילה תודה יכולה לבטא משהו, וגם אני לא חושב שזה לא דבר אישי שלי, זה עם ישראל, אולי עם ישראל לדורותיו. אז זה דבר אחד, וצריך להבין שכל הדברים האלה שאתה מתאר אותו, זה דבר שמגיע מתוך עולם של תורה, של אמונה, מתוך עוצמות רוחניות. ככה סיפר לי רב אבי, שהיה באזכרה, ואנחנו רוצים להתחבר לעוצמות הרוחניות האלה, כי אני חושב ש הדבר המרכזי שאפשר לעשות, שאנחנו, אתם, יכולים לעשות, ולא ידעו נשמה. אבל זה כן ללמוד מהמקום שלו. כן לגדל את הילדים שלנו על המורשת שלו. כן ללמוד איך מגדלים ילדים כאלה.
כי עם ישראל צריך צריך להמשיך את הדרך. אז אנחנו רוצים לשמוע ממך איך, ספר לנו עליו קצת, שנוכל לאמץ חלק מהדברים שלו. כן, יש כוח הרב, באמת דברי חיזוק, אני חושב לא רק לנו, מעגל הפרטי, אלא לכל עם ישראל. אני חייב להגיד שלא נוח לי לדבר דווקא על יוני, כי המציאות מראה לנו, במיוחד בשלושים, שהגיעו כל כך הרבה, גם מהצבא, שיוני הוא אחד בין רבים. יש היום שדרת פיקוד, וחיילים כמובן, כולם לומדי תורה, כולם חדורי אמונה, בלי לזלזל, לא בסגנון לפלמחניק עם הבלורית, אלא באמת אנשים שטבועים בתורה, ויוני היה אחד מהם. אני יכול לציין שמבחינת יוני, קודם כל שניכם כבר ביטאתם את הכל, אני לא יודע מה אני יכול להוסיף, אבל מהמעט ככה שאני יכול אולי, אז קראנו לא מזמן את ההפטרה על יהושע בן נון, כן? שגמרנו לקרוא, כן, שמחת תורה על יהושע, ומבחינתי החיילים, הקצינים שנמצאים בצבא כרגע, ויוני מגלם אחד מהם, זה ממש כמו יהושע בן נון, שהמלאך בא אליו ואומר לו, אתה באתי, כן, על דברי תורה. יוני מבחינתי הוא הלוחם היהודי האולטימטיבי, ואני מתנצל אם אני אומר כמה דברים שכבר נשמעו בערוצים אחרים גם כן, אבל באמת הוא מגלם בעיניי את היהודי הלוחם האולטימטיבי. למה? כל החיים שלו היו שזורים בתורה. היית מסתכל עליו מבחינה חיצונית, לא היית רואה את זה, הוא לא היה כן, בחור ישיבה מה שנקרא, אלא ממש איש צבא, אז בתוך פנימיותו מלא בלימוד תורה. זה התחיל בכך שאחרי ישיבת חורב, לפני הגיוס לצבא, הוא הלך לשנתיים לישיבת מעלה אליהו, ועזב את הצבא בשיא הלימוד. והרב גנץ שאל אותו, למה אתה הולך עכשיו? תמשיך, תתחזק. הוא אומר, לא, דווקא עכשיו, כשאני בשיא, זו מקפצה להגיע אל הצבא. וזה הוא לקח איתו כל הזמן. בנאומים שלו, הוא שזר כל הזמן ערכים יהודיים, מביא ציטטות מהגמרא, מהמדרש. הוא נשא נאומים, קראו לו לבוא למספר ישיבות, לבוא ולדבר בפני החבר'ה. הוא לא היסס, הוא בא, ולמשל בישיבת בית אל הוא קרא לכל הבחורים לשבת וללמוד. הוא אומר, אני כאיש צבא אומר לכם, תמשיכו ללמוד, תתחזקו, אחרי שתבנו את הקומה של האמונה שלכם, אל תתגייסו לצבא, אל תרוצו כרגע. בסוף התפקיד האחרון, כמעט אחרון שלו, בנאום סיכום שלו בפני כל החיילים, הוא לא דיבר דווקא מבחינה, איך אומרים, מבחינה חילונית, אלא הוא הכניס פה את המשנה במסכת אבות, לא עליך המלאכה לגמור ועל אינך בן חורין לבטל ממנה, ושיזר את זה כל כך יפה שכולם הקשיבו לו, בין אם זה, איך אומרים, גלויי ראש, ובין אם זה דתיים שנמצאים שם, הוא נגע בלב של כולם. כשהוא היה צריך ללכת, הצבא הוציא אותו ללימודים אקדמיים, הוא בא ואמר לנו, אבא, אמא, מה, אני לא רוצה ללכת לאוניברסיטה, מה יש לי באוניברסיטה? אני רוצה ללמוד תורה. ואנחנו הצלחנו לפתוח מסלול שרץ היום לכל הקצינים הדתיים בצבא שיוצאים ללמוד, לקבל תואר אקדמי, מסלול מיועד ישיבתי. והיה לכבודו, שלושה חבר'ה היו במחזור הראשון, והם שילבו את זה עם לימוד בישיבה, בישיבת שווה חברון. הוא שמר על קשר עם הרבנים בכל מהלך הקריירה הצבאית שלו. היה מגיע לשיעורים, לא רק הוא, היו עוד כמה קצינים שהיו יושבים באופן קבוע אצל הרב אדרי, אצל הרב עודד וולנסקי, אצל אחרים, הרב כהנא ועוד, והיו יושבים ולומדים קבוע. שבתות הוא היה מגיע הביתה, היה לו חברות הקבועה. רב בצלאל ישב איתו והם למדו, מצא זמן עם כל העייפות ועם כל הרצון להיות במשפחה, היה לומד בחברותה בשבת. היה יושב לידי בבית הכנסת בגבעת זאב כשהיו מגיעים אלינו לשבת, תמיד היה ספר פתוח לידו, הילד על הברכיים והספר מעבר לסידור, כן, פתוח והוא לומד. בקיצור,
אני לא יכול להוסיף יותר, אני, ככל שאני אוסיף אני פשוט אגרע. למדנו ולא הערכנו את זה כשהוא היה איתנו, עד כמה הוא היה באמת מלא באמונה, וזה מה שהדריך אותו כל הזמן. אהבת הארץ, אהבת המדינה, אהבת התורה ואהבת עם ישראל. רב שמואל, הזכרת את יהושע בן נון, אני רוצה להזכיר שאבא עליו השלום, אני אמר, אני שמעתי זה ממנו כמה פעמים, זה בחינת הוא היה אומר שכתוב על יעקב שמברך את הבנים, זה כתוב שסיכל את ידיו, שהוא אומר ידעתי בני, ידעתי גרוי יהיה גדול ממנו, כן, עולם אחיו הכתוב יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. ורשי מבוקו מביא שהכוונה על יהושע, ורשי אומר שמה שהוא גם עתיד להנחיל את הארץ וגם עתיד ללמד תורה. אז אבא עליו השלום, אני זוכר אותו, הוא היה אומר, היה חוזר על זה פעמים רבות, ושימו לב לרשי הזה שמדבר על השילוב שבין לימוד תורה לבין ירושת ארץ ישראל לבין כיבוש הארץ. השילוב הזה הוא השילוב שגורם שזרעו יהיה מלוא הגויים. זאת אומרת שכל העולם היה מאוד נדהם מול השילוב הזה, איזה שילוב מנצח. השבוע חצי המקור, כשאברהם אבינו נלחם בארבעת המלאכים ומכניע אותם, כתוב שמגיע על עמק שווה ועמק המלך, כולם מכירים את רש"י שאומר שכולם הושבו שם והמליכו אותו, אמרו לו נשיא אלוקים אתה בתוכנו. וכשאברהם הוא איש חסד, אז יש עוד צדיק, אבל כשרואים שהצדיק הזה הוא גיבור, הוא גיבור, יש לו את היכולת, הוא יכול לנצח את ארבעת המלאכים, והוא משקיע את עצמו בחסד, לא חסד רכרוכי, אלא חסד מלא גבורה. אז כולם עומדים נדהמים וזרעו יהיה מלוא הגויים. אני חושב שהשילוב הזה הוא שילוב לא רק במקום אחד מנצח, אלא חכמנו לימדו אותנו. יעקב אבינו אומר לדורות, דעו לכם, זה הכוח המנצח, השילוב הזה. כן. מדהים. רב דני. אין, אין מילים להודות על כך שגידלתם כזה ענק, באמת כזה ענק, והשילוב הזה של הספרה וסייפה, אבל להבין ולהנחיל לאחרים, ואנחנו עוד רגע נשמיע את ההקלטה של יוני השם יקום דמו, בישיבת בית אל, החלטה קצרה אבל כל כך עוצמתית, כל כך עוצמתית, של להבין מה תפקידו של לומד התורה, להבין את התפקיד שלו. אני חושב שדווקא היום כולם רואים את החשיבות של אלה שמתנדבים, ואלה שברור שאלה שנמצאים בחזית, ואלה שקושרים ציציות, ואלה שמטיילים, ואלה שמתנדבים, ואלה שמכינים ארוחות, ואלה שמכינים סנדוויצ'ים, וכל אחד נרתם בדרך שלו כדי לעזור למערכה הזאת. ואני חושב שיוני לא רק אמר לנו, אלא הראה לנו שאלה שיושבים ולומדים תורה עכשיו, יש להם חלק לא קטן מכל השאר, ואולי גדול יותר. זה לא חלק לא קטן, זה לא חלק לא קטן, זה הרבה יותר. אני חושב שמי ששם לב לכל המערכה הזאת, שבשלב הראשון שלו לכל הפחות הייתה לא נעימה, הוא נאמר זה היה נוראי, כן, נבע בגלל, לא בגלל שצהל היה חלש, בגלל תפיסות ערכיות שצריכות שיפור. הרי המלחמה היא לא רק שאלה של כמה מטוסים יש לך וכמה כוח יש לך בשירים שביד, כמה רוח יש לנו, כמה רוח יש, כמה שרוח מדויקת ומכוונת, וכמה הערכות שלך, שלך נכונות. אם אין לך רוח שעומדת מאחרי כלי נשק והאימונים וכל היכולות הגדולות, שום דבר לא עובד. ואם יש רוח, אז יש ערך. לא, לא בגבורת הסוס אכפץ, לא בשקעי שירצה. והרוח גבר אשר שם בשר זרוע,
בסופו של דבר צריך לדעת שהצד הרוחני הוא לא עוד תוספת, מנה נוספת, אלא זה המנה העיקרית. בלי הצד הרוחני אין ערך לצד הצבאי. הוא לא בא לזה ביטוי. רק שיש צד רוחני, הצד הצבאי יכול לבוא לזה ביטוי. וברוך השם רואים את החיילים עומדים לפני, וכל אחד מקבל לבוא למלכות שמיים, וכל אחד מצוטטים את הפסוקים הנכונים מיהושע וכדומה, שנותנים עוז לעמו ייתן. ודאי. אז רב דני, תודה לך לג'ודי שגידלתם כזה ילד, ולעסקה שתמכה בכזה ענק, במיוחד לעסקה, למשפחה, לילדים שהיו מאחוריו ותמכו בו וסמכו איתו בכל השירות שלו, וימשיכו בדרך שלו בעזרת השם. אמן אמן, בשורות טובות. אמן, תודה רבה, ערב טוב. אנחנו מבקש מרב דניאל בן יוסף להשמיע לנו את ההקלטה של קצרה אבל חזקה שרב יוני שטיינברג אמר בישיבת בית אל בליל יום ירושלים. אני מקנה בכם על הזכות, על השנים שאתם יושבים, וברוך השם פה בישיבה יושבים הרבה שנים. אני לא רק מקנה בכם, אני גם אומר לכם, איש צבא אומר לכם את זה, בסדר? אל תמהרו, הכל בסדר, הצבא לא בורח לשום מקום. אני באמת חושב שעם ישראל זקוק באמת לאנשים האלה, שגם כשהם יוצאים החוצה, כל אחד למקומו, כל אחד לשליחותו, וזה לא משנה אם זה צבא או מקום אחר, הוא יוצא עם המטען הזה שאתם מקבלים פה במקום המאוד מיוחד הזה. עם ישראל מרוויח בזה הרבה הרבה יותר, ולכן תזכו ואמצו ובסבלנות. הרב שמואל. כן. מדויק. מדויק, ודאי. פשוט מדויק. ואני מקווה מאוד שכל אמא וכל אבא ששומעים אותנו עכשיו, וכל בחור וכל בחורה ששומעים אותנו עכשיו, כל סבא וכל סבתא, שיודעים שאח שלהם או הם או הבנים שלהם או הנכדים שלהם יושבים ולומדים תורה עכשיו, שהם חלק כל כך חשוב במערכה הזאת, והיכולת שלהם לבוא ולהגיד, אוקיי, אני לא מדבר בסדר, אני לא יוצא הביתה השבת, אני נשאר בישיבה, אני לא יודע, כל אחד יקבל עצמו עוד קצת, כי אתם מבינים, זה לא עוד רב שאומר, חבר'ה חשוב לימוד תורה, אלא שמחת הנחל אומר לכם, חבר'ה, פה זה העוצמות, והעוצמות של התורה הם מה שנותנים את הכוח לצבא, וזה הבה התליה, וזה אחד עם השני, ושאתה רואה את החבר'ה יוצאים מהישיבה והולכים לצבא, ואת החבר'ה יוצאים מהצבא וחוזרים לישיבה, ואתה רואה את ההשפעה שלהם על, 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 על כל היחידות, אתה רואה את ההשפעה שלהם על, כחיילים, כמפקדים, כקצינים, אתה מבין את החיבור הטוטלי הזה. אולי אני אקח את הרב כמה שנים קטנות אחורה, לשנים שהרב היה בישיבה והרב היה בצבא. איפה זה תפס את הרב? אני אספר לך שאני זכיתי ללמוד את הרב יהושע צוקרמן, זכרו לצדיק קדוש לברכה. כן, ממש. והוא אמר לי פעם משהו מאוד משמעותי. הוא אומר, יש ערך מיסטי, שאדם לומד תורה, והתורה שלו מגינה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, יושב בתוך המערה, והתורה משפיעה במקומות עליונים. הוא אומר, זה דבר ודאי חשוב. אבל כשאתה לומד את הגמרא ואת המדרשים, אתה רואה שההשפעה של תורה היא לא אמורה להיות רק בצד המיסטי, היא אמורה להיות בעיקר במקום המעשי. זאת אומרת שהתורה שאתה לומד היא תורה שמשפיעה על ההחלטות שלך כקצין, שלך כמגד, שלך כחייל, שלך כאישה, שלך כאימא. איך התורה משפיעה על ההחלטות? זה לא שיש תורה בנפרד וצבא בנפרד. זה אותה תורה. אז מה אני צריך כעת לעשות? האם אני יורה את הפגז הזה? לאיפה אני מכוון אותו? מתי אני יורה אותו? זאת השאלה. איך אתה מכיל את מה שלמדת בתורה
על ההחלטות של הממשלה, על ההחלטות של הכנסת, שזה לא יהיה מנותק, שלא יהיה חליל המצב שבו אתה אומר, למדתי תורה, בתורה כתוב שאסור לתת נשק לערבים, כך כתוב בשולחן ערוך, ואני אתן, למה? כי התורה היא לא רלוונטית. התורה אומרת שאסור לתת חלקי ארץ ישראל לערבים, ואני אתן כי התורה היא לא רלוונטית ברגע זה. בתורה כתוב שאסור לתת להם מתנות חינם, ואני אתן, כי התורה היא לא רלוונטית. וכן את זה הדרך. התורה אומרת דברים ברורים. הרמב"ם אומר דברים ברורים, השולחן ערוך אומר דברים ברורים. ומסתבר שבכל פעם שאנחנו לא קיימנו את מה שכתוב בתורה, והתחכמנו ואמרנו, התורה אומרת לא תכונם, אל תסתן להם חנייה בקרקע, אבל זה לא יפה לומר את זה, זה לא נחמד לומר את זה, זה לא עובר יפה בתקשורת, אז בואו נמצא איזה היתר, בואו נמצא איזה היתר, כן? בהסכמי אוסלו, שהם כולם, כולם, כולם נגד סיסטים מפורשים משולחן ערוך. כולם, ממש, מהסעיף הראשון של לתת להם את ארץ ישראל, ועד הסעיף האחרון שאתה נותן להם נשק, ועד הסעיף הנוסף שאתה נותן להם מעמד בינלאומי, לא נותן להם חן, ואיזה שאתה מאמין להם, הכל נגד מה שכתוב בתורה, לא תכרות להם ולאלוהים ברית. אז מצאו לזה היתרים, אמרו, לא, נכון כתוב בתורה, אבל זה לא ממש מחייב אותנו. אז אסון, אסון נורא יצא מזה. אנחנו נמצאים באסון שבא מתוך המקום הזה שבו אנחנו לא מחברים את התורה למעשה. נתתי אתמול שיעור בישיבת נחלת ישראל ואמרתי לכל הבחורים, דו לכם, התורה שאתם לומדים עכשיו בבית המדרש היא זו שתציל את עם ישראל בדור הבא, בתנאי שאתם לומדים תורה ומבינים שמה שאתם לומדים פה זה צריך להיות הקוד האתי של צה"ל. לא תורה שבאופן רוחני תבוא ותגן על כלל עם ישראל. זה אמור להיות הוראות פתיחה באש של צה"ל. אתה אמור עכשיו מתוך הגמרא ללמוד ללכות פתיחה באש. לא איזה פרופסור מהאקדמיה. שכל האידיאולוגיה שלו מושפעת מהשמאל הפרוגרסיבי העולמי. שמאל שקשל באופן מטורף במלחמה הזאת. שמאל שנכשל מוסרית בכל פרמטר שהוא. לא, ממש לא. אנחנו לא בונים את הערכים שלנו על סמך איזה פרופסור באקדמיה שעומד היום לצד החמאס. ממש לא. אנחנו בונים את הערכים שלנו על פי מה שכתוב, מה שמשה רבנו קיבל מסיני. אלה הערכים. זאת התורה שמחיה אותנו. זאת התורה. לומדים תורה בשביל זה. רב שמואל. כן. אנחנו מההבנה ש... אלוף משנה יוני שטיינברג למד בישיבת מעלה אליהו, הישיבה של הרב חיים גנץ, שהוא ינק משם כל כך הרבה, כל כך כל כך הרבה, והמשיך להיות בקשר עם הרב גנץ, והגיע לדבר בישיבה ולהעביר שיעורים בישיבה. אנחנו ביקשנו מהרב חיים גנץ להצטרף אלינו היום בערב. שלום הרב גנץ. שלום רב, שלום לרב שמואל, שלום לרב אבי, האנשים העיקריים, בוני התורה בישראל, ערב טוב לכולם. רק שנייה, תזכיר לי רב אבי, הישיבת מעלה אליהו זה הישיבה ש... בתל אביב, נכון? הישיבה בתל אביב, הישיבה שמביאה אור לעיר תל אביב, זו ישיבה שזכיתי לבקר בה לא מעט פעמים, ללמוד בה ברוך השם, ולראות את הרב גנץ מוביל תלמידים בצורה מדהימה. מדהימה, על ערכי התורה, יסודות התורה, עוצמות התורה. הרב חיים. שנייה לפני כן, רב אבי. נו. אני מקווה שכל אנשי השמאל שעצרו את פיתוחה של הישיבה, עכשיו יעשו תשובה ויעמדו לימינה.
ויתנו לו אפשרות לגדל. מה זה ייתנו אפשרות? אני בטוח שהם יעזרו בעד שקמפיין לגיוס כספים לישיבה. הרב חיים. כן, כן. אני מגזים? מה? אני מגזים? בתפילות ובחלומות המתפללים שכל עם ישראל בעזרת השם יכיר את עצמו, ייפגש עם עצמו, עם נשמתו. הדבר השם יכיר בזה שהתורה היא באמת הנשמה של עם ישראל, שלו, של כולנו, והיא המחיה אותנו ונותנת לנו עוצמה וחיים בעזרת השם. אמן ואמן. הרב חיים, תחזיר אותנו. אתה יודע מה, אם כבר מדברים, אז באמת, האלף בית, האלף האלף, שממנו יצאנו בפרשיות השבוע, האלף האלף של אברהם אבינו, האמונה ואהבה, אהבת כל הבריות, וחלום טוב שלי, שבוא נגיד שאנחנו נבנה ונהיה שותפים בבניית התשתית של שני הערכים האלה, ונביא אותם לרבות עמך בית ישראל, שאמונה ואהבה, שהם באמת אהבת כל הבריות כולם, שזה התשתית המוסרית והרוחנית של עם ישראל בכל הדורות, שזה מכנה משותף, תשתיתי בסיסי ורחב, נזכה לקומה הזאת, בעזרת השם, מעל גביה יבוא ספר שמות, יבואו ספרים אחרים, בעזרת השם. מה אתה רוצה לשאול הרב אבי? אמן. קודם כל ניתן את השאלה הראשונה לרב שמואל. הרב שמואל. השאלה היא, איך מגדלים אנשים שהם גם אנשי תורה וגם אנשי עם ישראל, אנשי צבא במקרה זה, כי זה למעשה, לפני שעלית בשידור, הזכרתי מה שתמיד אבא היה אומר בהתרגשות על יהושע, שעל עוד שני הכוחות האלה ביחד, בגלל זה רואו יהיה מלוא הגויים. אז מה הסוד? תלמד אותנו. אני, הרב שמואל והרב אבי, לא אני אלמד אתכם, ואני כבר הייתי שותף פה לחצי שיעור ששמעתי מהרב שמואל כאן, וזה בדיוק הדבר הנכון לעשותו. אז תורה מביאה לידי זהירות, הכתוב, שהתורה מביאה לידי. העיסוק בתורה, העיסוק והחיבור לדבר השם בעולם, הוא מוציא את כל העולם מהכוח אל הפועל, הוא מוציא כל אדם מהכוח אל הפועל עם כוחותיו. והקדוש ברוך הוא ברא אנשים שהשליחות שלהם היא לבנות את הרוח ואת הנשמה, ואנשים שהקדוש ברוך הוא ברא אותם לברוא את הגוף הלאומי. וצבא הגנה ישראל הוא באמת איזה שילוב נדיר של קיום המצווה הכלל ישראלית שברשתם את הארץ ושבתם בה, מצווה שהיא לכאורה מעשית אבל היא באמת משקפת את הנקודה הזאת של הכללות, ולכן היא גם בצורתה וסגנונה מחייבת מסירות נפש, שאם אנחנו מתפללים כל הזמן לזכות עקדת יצחק, שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו עקדת יצחק, אנחנו עכשיו זוכים לאלפי ועשרות אלפי חיילים שבאי באש ובמים הקידוש מיכה, לא אנשים ברמה הרוחנית של אברהם אבינו, ובכל אופן, כן, עשרות אלפי חיילים שמתמסרים ברטון חופשי, מתנדבים, כן, לבוא באש ובמים קידוש מיכה, כבר יודעים שנהרגים, ובכל אופן רצים בשמחה, לא רק רצים בשמחה, כן, להתמסר לעם ישראל. זה מצווה מיוחד במינה שופרת כל אדם להיות עדר מהאומה, להיות בלוע בתוך עם ישראל, ואין לך דבר יותר גדול מאשר בחר בנו מכל העמים, כי רק על גבי זה נתן תורתו. והמצווה המיוחדת הזאת היא מצווה שכולה מלאה בהתבטלות של הפרט אל הכלל, כל המערכת הצבאית והסגנון שלו הוא כזה, החיוב של משורת נפש הוא כזה, מכל הצדדים שבהם המצווה הזאת היא מצווה מיוחדת ונדירה. ובאמת זכות היא לנו שמתוך הבניין התורה צומחים גם אנשי מעשה, ויש שמכבדים את עצמם לצהל, שזה ממש בתוך עולם המעשה, העולם של ההתנסות ושל התבטלות, באמת הדבר המעולה שבהם. ויוני היה אחד מיוחד שהצילות הרוחנית היא הייתה באמת העצם ההוויה שלו. מי שפגש איתו ראה אדם עציל, זה הפגיזה מפגש איתו, ובאופן פנימי וסמוי, וכנראה בעולם המעשי מאוד מאוד בגלוי, כן, מאוד במסורי באישיות, אבל מאוד מאוד גלוי במפעל החיים שלו,
היה אדם מקצוען, חד, פרטני, חזק, כל התכונות שצריך, אדם שמנהל חטיבה, שזה משהו עצום ונורא, כן, מסירות, חדות, מקצוענות, אבל כל זה נשען על גבי העדינות, כן, הדינו העצמי, העדינות שעומדת בבסיס ועופרת את כל האנרגיות למשהו אחר, למשהו שמוציא מהכוח אל הפועל בגבורה את הצילות הרוחנית של עם ישראל. וזה קשה להגיד שאנחנו, על השאלה אם אנחנו עושים את זה בחינוך, אנחנו צריכים לא להפריע, אנחנו צריכים לתת לאנשים, כן, לעסוק בתורה ולהוציא את עצמם מהכוח אל הפועל, לא מעצבים אותם אלא ידי מפגש עם התורה. התורה כבר מכוונת ומאירה את החיים של כל אחד ומפנה אותו, כן, מפנה אותו למימוש העצמי למען עם ישראל. שכוח הרב חיים, יש סיפור מסוים על יוני שאתה, אני יודע שאני מחזור את הרב מעל 20 שנה אחורה, אבל יש סיפור ש... לי אין סיפור, כי הוא יוני למד בישיבה שנתיים, והישיבה קיימת 27 שנה, ולפני 25 שנה הוא עזב, אני חיתמתי אותו, והיינו בקשר קצת מאז, אבל הסיפורים באמת האמיתיים, זה מי שליווה אותו, כן, מי שליווה אותו, הייתה אז כמה מדהימה, אתה היית שם אבי, והרב אבי, וזה באמת, באמת הדברים הבאמת האמיתיים, זה הקטנות, זה איך אדם בחיים, לא איך אדם בבית המדרש, איך אדם נמצא בשעות הקשות, מגיע הביתה אחרי לילה לבן, שוטף כלים, מזיז הכל, צוחק עם ילדים, איך אדם בשעות בנקודות הקטנות של החיים, שהן הגדולות, שהן מבטאות את העצמיות. אז לא אצלי, זה לא הדברים שאני יכול... זה לא דברים מהמגרש שלי. המגרש שלי הוא מאוד בתור בית המדרש, לפני 25 שנה. ושהוא הגיע לדבר בישיבה? אז הזמנתי אותו באמת לדבר בישיבה במעבר בין יום הזיכרון ליום העצמאות, מתוך הבנה שאנחנו צריכים, כן, שיהיה איש קודש, שיהפוך את יום הזיכרון ליום הדיכאון, כן, ליום הגבורה, ליום העוצמה, ליום החזק של עם ישראל, שבו כולם מתגבשים וזה, ולא רק בוכים את העבר, אלא מבינים שאם שילמנו מחיר כבד כזה, זה אומר שאנחנו צועדים לקראת בניין עצום שיבנה על גבי ובזכות ההקרבה הזאת. זה לא הולך לטמיון, אלא זה בדמי חיי, זה התשתית שעל גבה ובזכותה אנחנו נבנה בעזרת השם את יד ישראל להיות ירום ונישא וגבה מאוד שחזל ומועיל יותר ממשה רבינו. אמן ואמן. אמן ואמן. תודה רבה רב גנץ. תודה רבה לכם. שכח תודה גדול. תודה רבה לכם. המשך טוב. אמן. ערב טוב. רב שמואל. כן. כן. מילים כאלה, מה אתה כבר יכול לומר? מה אני יכול לומר? שאני יוצא מפה והולך ללמוד דף גמרא. אני אגיד לך, אני אומר הרבה פעמים לאנשים, אחרי ההזכרה שהייתם על יוני, אחרי ההזכרות אחרות, אחרי ימי 30 שיש לי את כל הארץ, לכל מיני... כל הארץ. ושכל פעם שאתה מגיע למקום כזה, אתה אומר לעצמך, אתה לא שומע כסיפורים על רב לוי יצחק מברדיצ'ב, לא שומע סיפורים על הבעל שם טוב, אתה לא שומע סיפורים על הבבא סאלי, אתה שומע סיפורים על דברים שקרו היום, קרו לפני חודש, קוראים עכשיו. זה לא סיפור היסטוריה, זה סיפור שאתה, הנה ההורים שלו, והנה האבא שלו, והנה אשתו, והנה הילדים שלו. אתה יודע, אתה שומע סיפורים כאלה, אני נרג השבוע, נקבר השבוע, בחור מהישיבה, בצפת, ידידי אליהו. בחיים אתה לא שם לב מה אדם עושה, מה אדם לא עושה וכו', אבל כשאדם הולך לבית עולמו פתאום נחשף, אתה אומר, מה? כזה צדיק היה בינינו. אתמול הלכתי לנחם אצל נערן שחר, היה רב בישיבה שלא הסכים שיקראו לו הרב, והוא
והוא היה ממש, אתה שומע את הסיפורים עליו, אתה אומר, רגע, זה נשמע כמו אחד מן המדבר צדיקים. זה יומה הדבר הזה. אבל זה שוב, זה הכל בדורנו. אתה שומע את ההורים שלו, אתה שומע את אשתו, אתה שומע את הרבנים שלו, אתה בהלם, אתמול בהזכרה של יקיר לוי, שנלחם בגבורה באותו שמחת תורה. אני לא אומר שבת ארורה, לפי כמו שאנשים לפעמים אומרים, ולא שבת שחורה, שבת שמחת תורה. נלחם בגבורה, כמו אחרים שנלחמו, כמו שדיברנו על רובין, שגם נלחם באותה שבת, ועוד אחרים. עמיחי רובין. כן, עמיחי רובין. ועוד אחרים שנלחמו בגבורה אילאית. החבר'ה של שלומית. כן, של הרבה אצל, אתה שומע זה, ואתה כל פעם אומר, תזכיר לעצמך, אלה לא סיפורים מפעם, אלה סיפורים מהיום. אתה, הצאצאים של הרב לוי יצחק נמצאים פה. אתה צריך לצוות את עצמך להאמין, להבין שאתה חי, נושם ושומע את הסיפורים האלה היום. ממש, ממש. אתה שומע את הסיפור עכשיו על יוני. תפקיד כזה גדול, כזה חשוב. של מחת לנחת. אתה שומע את החיבור לתורה, אתה אומר, הנה יהושע בן נון. ממש ככה. הנה יהושע בן נון מופיע בדורנו. הנה הרוח של יהושע בן נון. אבל הרב, כמה חבר'ה יושבים עכשיו בישיבות ומבינים שגם הם עומדים להיות יהושע בן נון הבא? ברור, ברור. זה צריך להזכיר להם. אתה לא, שוב, אני אזכיר את הדברים שאמרתי בשם הרב צוקרמן. אתה לא לומד תורה כדי לומר שבאופן מיסטי זה יעזור לי. זה גם נכון. אתה לומד תורה כדי לומר התורה הזאת תכוון את ההחלטות שלי בתור מחת, בתור מדד, ממ, או חייל פשוט. תכוון אותי בחיים שיות שאני סנדלר ואינסטלטור, או רופא ועורך דין. או חברת כנסת. לא משנה מה. לא משנה מה. אבל כל דבר שאני אעשה, שאני אעשה מתוך תורה. בדיוק. זה לא שני דברים, זה דבר אחד. אבל נשאר לנו דקה וחצי. עד שאנחנו ניכנס פה לשיר, שאני אגיד, אדבר עליו עוד רגע משמעותי ביותר. אבל הרב, דקה וחצי, פוקוס על אלה שיושבים ולומדים תורה עכשיו. מה המסר שהרב מעביר לאלה שיושבים בבית מדרש, במרכז הרב, בהר המור, בישיבת בית אל, בישיבת מעלות, בישיבת מעלה אדומים, כל ישיבה. אני אומר להם שגם אני זכיתי ללמוד בישיבה. וגם במיר וגם בליכוד. כשלמדתי בישיבה, שמעתי שהתורה היא החיים. אני זוכר שלמדתי את המערל בנתיב התורה, שמסביר שבי התורה אין חיים. וכשלמדתי אותם, הדברים נראו לי קצת כמו סיסמאות. לא כל כך הבנתי איך זה קורה בפועל. אבל עם השנים, כשאתה מכיר את העולם, מכיר את החיים, ומכיר את עם ישראל, ורואה את ההתפתחות של עם ישראל, מאז שהייתי נער בישיבה ועד היום, עברו איזה 50 שנה כמעט. ואתה רואה את מה שקורה, אתה רואה, אתה מבין כמה הדברים הם אמת לאמיתה. בלי תורה, זה כמו דגים בלי מים. ממש כך. זה לא סיסמה. אלה החיים האמיתיים. גם אם אתם לא רואים אותם עכשיו, תאמינו לרבי עקיבא. ובשולג למתו, תאמינו לי. זאת האמת. זאת האמת לאמיתה. מרבה תורה, אמן ואמן הרב, ממש. אנחנו מסיימים פה שידור שבו הבנו את החלק המדהים של לומדי התורה, את החלק שלהם בניצחון המלחמה, את החלק שלהם בלחזק את החיילים שלנו, לחזק את העורף שלנו, לחזק את המתנדבים שלנו, לחזק את הממשלה שלנו, לחזק את ההנהגה, לחזק את כולם. העוצמות האלה, זה שאתם מקבלים על עצמכם לקום חצי שעה יותר מוקדם, או להישאר עוד 20 דקות בבית מדרש בערב, לשבת ללמוד, לא לדבר בסדר, לא משנה מה. זה פשוט, פשוט, תבינו, זה העוצמות של עם ישראל. אז, ולהבין, להבין בשעה שאתה לומד,
איך הלימוד שאני לומד עכשיו מציל נפשות ונותן עוצמות לעם ישראל, ואיך הוא מתיישם בחיים, איפה אני מיישם את השורה הזאת בגמרא מחר ביותי בחיי המעשה. אמן. הרב, אנחנו מסיימים את השידור הזה, אבל ממשיכים אותו תוך שיר. הצדיק הזה שיושב פה מולי ותכנת לנו את כל השידור, דניאל בן יוסף, גם הוציא קליפ, קליפ של אני מאמין. קשה להבין את העוצמות שלו מזה ששומעים אותו. ממליץ לכולם להיכנס ליוטיוב, לא סתם יש לו כבר 40 ומשהו אלף צפיות, כי השילוב שם של הקליפ, התמונות שהוא שם שם, הסרטונים שהוא שם שם, הוא פשוט כל כך מתאים למה שאנחנו עוברים היום. ממליץ לכולם להיכנס ליוטיוב, דניאל בן יוסף, אני מאמין. מעבר זה שיש לו קול מקסים ושיר מקסים שכולנו מכירים, אבל זה פשוט כל כך מחבר לזמן הזה. אז הרב, אנחנו נגיד לרב תודה רבה, אנחנו ניפגש פה מחר בעזרת השם בחיים כהלכה, כמו כל יום שישי בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל. עד אז נגיד תודה לדניאל בן יוסף, גם על השיר וגם על השידור. כאן אבי ביון מסיים אתכם את התוכנית, אבל כן, לא לפני שנגיד תודה ענקית לריבונו של עולם על כל החסד וכל הטוב שהוא עושה לנו, שנזכה בעזרת השם לקדש שם שמיים ולנצח את אויבינו בעזרת השם בקרוב ממש. לילה טוב.